כאן עם חבר שלי, והיום אנחנו הולכים לשחק עם מחבואים, אז קדימה בוא נתחיל. אז קודם כל בוא נעשה אבן שוק. אבן שוק! רגע, לא. מה? מספר היום נצח 1, 2, 3. שיט, אתה מתחיל. טוב, אני אספר. אתה אספר, אני אספר. טוב, אם אני אספר, יאללה, אני אספר. 1, 2, 3, 4, 5, 30. בוא נראה איפה אדם מתחבא. בוא נראה איפה אדם מתחבא. נראה לי שומע אותו. נראה לי שומע אותו. אני שומע אותו, חבר'ה. אני שומע אותו. זה מפחיד. מי זה? טוב. תשמעו, אני עם הגו-פרו, S23, אז קדימה. איפה אדם? וואי, אני חייב למצוא את אדם. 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 תשמעו, אני לא מוצא אותו טוב. תשמעו, אחרי שעה אני כבר מחפש אותו. איפה? הוא מתחבא כל כך טוב. ראיתי אותו, ראיתי אותו. איפה הוא? ראיתי אותו. איפה הוא? הנה זה. אחי, יכלנו להתחבא עוד. טוב, אני ניצחתי. צילמת? כן. טוב, יאללה. טוב, חבר'ה, אדם עכשיו הסופר. אדם, ספור פה. אדם, ספור פה. ספור פה, יאללה. עד 10. עד 10, עד 30, זה לא הוגן. 20. 30, אני אספר. אני אלך למצוא מחבוא. מלא. לא יודע איך מצאתי את המקום הזה, אבל מצאתי. טוב, אני אתחבא פה שהוא לא יקלט אותי. אני מאוד פוחד פה. המקום שלי. מקום טוב פה. רגע, יש לי את הגו-פרו S25 אולטרה. עכשיו החלפנו מצלמות. שמע, נראה לי גילו לו. אוקיי, הם אמרו לו. אתם אבל לא הולך לי. לא, אמרתי לו שאפשר לשנות מקומות. בוא נתחיל לשנה מקום. לשנה מקום הולך. עשר, 9, 8, 7. היי! הם גילו לך, נכון? הם גילו לך, אני שמעתי אותם. וחבר'ה, אם לא ידעתם, אנחנו הולכים להמשיך סרטונים, אז יאללה. כן, אני מחפש אותו. לראות איפה...
אוקיי, ראיתי אותו. ראיתי! מי? לא. לא. אבל איפה כדורסל? הרבה זמן לא הייתי כאן. תמיד המקום הזה יפחד אותי. הוא כאן. הוא מחפש. הנה. אני מכיר את המקום הזה כמו את כף ידי. הוא כאן, ראיתי אותו. רגע. אני אתחבא כאן. אני רציתי שהוא יתחבא ואני אהיה הסופר. כי אני מכיר את המקום, כל פינה מהמקום הזה כמו את כף ידי. זה למה רציתי שהוא יתחבא קודם. וסני יחפש. אבל אוקיי. בוא נחזור לראות עם מוסלם. הוא לא שם. בוא נחפש. אוקיי, אני חושב שהוא ראה אותי. אחי, יכולנו להתחבא עוד. טוב, אני ניצחתי. צילמת? כן. הרבה זמן לא הייתי כאן. תמיד המקום הזה יפחד אותי. הוא כאן. הוא מחפש. הנה. אני מכיר את המקום הזה כמו את כף ידי. הוא כאן, ראיתי אותו. רגע. אני אתחבא כאן. אני רציתי שהוא יתחבא ואני אהיה הסופר. כי אני מכיר את המקום, כל פינה מהמקום הזה כמו את כף ידי. זה למה רציתי שהוא יתחבא קודם. וסני יחפש. אבל אוקיי. בוא נחזור לראות עם מוסלם. הוא לא שם. בוא נחפש. אוקיי, אני חושב שהוא ראה אותי. אחי, יכולנו להתחבא עוד. טוב, אני ניצחתי. צילמת? כן.